כולנו אומרים, כולנו יודעים שמשה רבנו לא נכנס לארץ ישראל. מדוע? ניר, מדוע משה הצדיק והמיוחד שהיה קרוב לבורא עולם בקרבה הכי גדולה שיש, הוא לא זכה לכונן את הפרה של ארצנו הקדושה? כל הכבוד. מה שאני ואתה הצלחנו, אנחנו זוכים לגור כאן עוד בירושלים עיר הקודש, שעיני כל העולם נשואות לעיר הזו, שרבנו לא זכה בכלל להגיע לארץ ישראל, למרות שהוא רצה מאוד. וכולנו יודעים למה, כי במקום לדבר אל הסלע תוציא מים כמו שבורא עולם אמר לו, אז מה הוא עשה? הוא היכה את הסלע. תגידו לי, תגידו ידידי וראי שעכשיו שומע את השיעור, אני לא מבין. בורא עולם לא יכל למחול ולסלוח למשה רבנו? הרי הוא היה כל כך, כל כך מסור למען עם ישראל, למען בורא עולם. הוא היה מלא בזכויות עצומות, עצומות, עצומות. הוא היה ענק ועצום בקדושתו, בגדולתו. תגיד לי, תגיד לי. הוא, במקום לדבר הוא היכה את הסלע. בורא עולם לא יכל למחול לו? ולצלוח לה על זה? יש כאן משהו הרבה יותר עמוק. יש כאן סיבה הרבה יותר עמוקה. וכי נראה לנו שזה סתם בגלל ההכאה ולא בגלל הדיבור? טעות. טעות. היה נכד לרשי. כמה נכדים, אבל אחד מהם היה, קראו לו הרשבם. הרשבם כותב משהו מדהים. וכי נראה לך שזה בגלל שמשה רבנו עיקה ולא דיבר אל הסלע? אומר. אומר הרשב"א משהו מדהים. זה לא כמו שכולם מבינים, שבגלל שהוא עיקה ולא דיבר. כדאי מאוד לשמוע את זה. אומר הרשב"א, אתה יודע למה? כי לא על עצם ההכאה כעס עליו בורא עולם, אלא על מה שהוא עיקה את הסלע מתוך כעס וחמה. ולא מתוך רגיעה ושלווה. מדהים. כותב הרשב"ם כך, מי שהוא בעל ביטחון ואמונה בהשם, הוא לא עושה שום פעולה בעולם מתוך כעס וחמה. משהו מדהים. אומר, הבעל ביטחון ואמונה בהשם, הוא עושה את הכל מתוך שלווה ונחת. מדהים. אליה, זה מדהים. מדהים. הכעס על משה רבנו היה? למה היא קטע מתוך כעס? כלומר, אם הוא היה מכה, בורא עולם היה מוכה לו. בגלל שהוא היכה מתוך כעס, אומר הרשב"ם, זה מראה שהוא לא היה מספיק בעל ביטחון ואמונה בבורא עולם. כי הבוטח ומאמין בהשם, הוא עושה את הכל בשלווה ובנחת. זה לא יאומן. אתה רוצה לא לכעוס? אתה רוצה לא לחיות בכעס ובחמה? תלמד אמונה וביטחון. זה משהו מדהים. אומר הרשב"ם, הבוטח והמאמין בהשם, הוא חי חיים שלווים ורגועים עד בלי די. וזו הייתה הסיבה שבורא עולם כעס עליו. זה בידיך, זה בידכם. לחיות חיים של שלווה ורוגע, ללא שום טיפת כעס וחמה. איך? אם תהיו בעלי ביטחון ואמונה בבורא עולם. כי בעל הביטחון והאמונה, הוא פועל בנחת. גם אם הוא לחוץ והוא פוחד והוא חושש, הוא לא נותן לרגש להוליך אותו. אלא הוא פועל ממקום אמיתי וכנה ורגוע בנפש. מתוך נחת ושלווה. משהו מדהים. אומר הרשב"ם, אם אדם הוא רגוע ושלב, זה מעיד שהוא בעל ביטחון. ומאמין. משהו מדהים. הרב, אני רוצה להפסיק לכעוס. אגב, זה לא לכם, בית לא יכול לתפקד עם אחד מההורים עצבני. לא יכול לתפקד. בית לא יכול לתפקד ככה.
ולמה? כי כולם הולכים שם על כסות האצבע, מרוב פחד. והאישה בכלל לא מסוגלת לעשות כלום. יש לה פחד מבעלה, או להפך, כן? לבעל יש מאשתו, גם זה יש. גם זה קורה בעולם. כי על כסות האצבעות, פחד. הבית הזה לא יכול לתפקד. ואם הילדים עצבניים, זה מגיע מההורים, כן? לא ממישהו אחר. בית לא מתפקד כך, לא יכול לתפקד כך. אומר הרשב"ם, אתה רוצה פתרון לא לכעוס? תלמד ביטחון באמונה. וזה היה הכעס למשה רבנו. למה אתה מכה את הסלע מתוך כעס? לא למה אתה מכה ולא מדבר. למה אתה מכה עם כעס? כי אם אתה מכה עם כעס, זה מראה שאתה חסר בביטחון ובאמונה. איי. כמה הדבר הזה כואב. משה רבנו בגלל זה לא נכנס לארץ ישראל. כי הוא היכה מתוך כעס. אומר הרשב"ם, וזה לשונו, מי ששליח השם הוא לא כועס! אלא הוא הולך בנחת ובשלווה! וזה לא היה, לא היה. מי יכול לדבר על משה רבנו? אני לא הייתי מסוגל להעלות את זה על, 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 על שפת פי, אם זה לא היה כתוב ברשב"ם, לא הייתי מסוגל. מי יכול להגיד את זה? מי יכול להגיד את זה? מפחיד! מפחיד! אבל ידידי וראי זה בידיך להפסיק לכעוס! ואם אתה בוטח בהשם או נראה לך, או אתה אומר לעצמך שאתה בוטח ואתה מאמין בהשם ואתה כועס, סליחה, אתה חי בשקר. חי בשקר. כי המאמין והבוטח הוא לעולם לא כועס. זו הייתה הקפדה על משה רבנו שהוא היכה את הסלע מתוך כך. נחת, נחת. אומר בורא כל עולמים, ריבון כל העולם, קדוש ברוך הוא. אומר, מה המדד של אדם מאמין ובוטח? שהוא לא כועס. לא כועס. חי בנחת ובשלווה, זהו. עכשיו כותב ספר מדרגת האדם, כן, הסבא מסלבות כאן, ככה הוא כותב מפורש. אני מאמין בהשם. אתה משקר את עצמך. אני בטוח בהשם, בוטח. אתה משקר את עצמך. למה אתה כועס עם כל חי איזה משהו? למה אתה מתמרמר? תאמין שהכל מלמעלה. הרי אין דבר בעולם שקורה, לא ברצון השם יתברך. אומר, הסבא מסלבודקה, מספר מדרגת האדם. המבחן של האדם שהוא בוטח בהשם, שהוא חי בנחת ובשלווה. זה המטה שלו. ואברהם, לא אני אומר את זה. מדרגת האדם! מה המדד שהוא מעמיד ובוטח בהשם? שהוא חי בנחת ובשלווה. לא דואג ולא לחוץ מכלום. איך אומר הנביא ישעיה? בשובה ונחת תבשרו. אתה רוצה ישועה? נחת. נחת! איך מגיעים לנחת? ביטחון מבורא עולם. שנזכה להיות בעלי ביטחון מבורא עולם, אמן ואמן. אמן.